יום אחד שמענו הרצאה בנושא ביודיזל. הופתענו לגלות שנווה מונוסון על המפה. קיקיון 137. כתבתה של רינה מזור. צילום יאיר פז ורוני שפיר. עריכה יאיר פז. מה? זה המונוסון 137, כן. מונוסון זה יישוב כזה קטן, מה הוא עושה במכון וולקני? מונוסון הובא למכון וולקני על ידי, בדרך מעניינת כשלעצמה, והיום הוא אחד הזנים שאנחנו מטפחים לצורכי ביודיזל. יום אחד, במסגרת פגישות הבית של יעל, שמעתי הרצאה של פרופסור ידידיה גפני בנושא הביודיזל. הוזכרו צמחים שונים, ביניהם הקיקיון, המשמשים לייצור שמן כאנרגיה חלופית, והוזכר הצירוף מונוסון 137. סקרנותי גברה, ואז יצאתי עם רוחלה יאיר ורוני למכון וולקני לשמוע, לראות ולהבין. יש לנו פה זנים מברזיל, יש לנו פה את המונוסון 137. הרעיון של שימוש בדלק חילופי, כלומר בשמן במקום בסולר, הוא שכפי שכולנו יודעים, כמות הנפט באדמה הולכת ומתקלה, והערכות הן שונות, אבל אנחנו מניחים שבתוך כמה עשרות שנים לא יהיה יותר מספיק משאבים כאלה. פה מדובר בדלק מתחלף, כל הזמן אפשר ליצור אותו שוב ושוב ושוב ושוב, כאשר אנרגיית השמש היא זו שיוצרת את השמן הזה, ובאמצעות אנרגיית השמש, CO2 ומים, אנחנו מקבלים בעצם מענה למחסור דלק עתידי. בתחילת הדרך אני חיפשתי צמחים בארץ, שיראו לי מתאימים להכלאות ולהכניס אותם לתוך תהליך הטיפוח של צמחי ביודיזל, ואני באחד הטיולים שלי, שאני עושה צעידות במונוסון, בנווה מונוסון, אשר ליד שדה התעופה בן גוריון, יורד לתומי מהגשר המחבר את יהוד למונוסון, לנווה מונוסון, ואז בצד הדרך, ממש ליד תחנת האוטובוס 137, ומכאן השם מונוסון 137, אני רואה צמח קיקיון לתפארת, אספתי ממנו זרעים, והבאתי אותם למעבדה, עשינו להם חיטוי וגידלנו אותם, וזהו אחד הקווים שאנחנו משתמשים בו היום לצורכי טיפוח של צמחי ביודיזל לשיווק בעולם כולו. במקרה הזה, תחנת האוטובוס 137 עומדת ממש בצד הדרך, ולכן קיבל את השם מונוסון 137, וכך הוא כבר מופיע בספרות המדעית. נפלא. כן. מונוסון 137, הוא ולא אחר. עכשיו למדתי איך אתם מגדלים אותו, אבל לאיזה צרכים מגדלים כזה דבר ענק? אז השדה שאת רואה פה הוא אמנם יחסית גדול, אבל הוא רק שדה מחקר, ופה במכון וולקני אנחנו עוסקים במחקר וטיפוח. למה? כי כיום אנחנו מגדלים אותו החל מה5 שנים האחרונות, במטרה ליצור צמחים שהשמן של הזרעים יהיה תחליף לסולר, תחליף לדיזל. ובעולם הטרנד הזה, הגישה הזאת היא כבר מקובלת. ישראל מוסיפה פה ידע וטיפוח, והרעיון הוא לגדל את זה בארצות שבהם יש שטחים נרחבים, לא בישראל, לישראל אין מספיק שטחים לגידול הזה, אנחנו נותנים את הידע שלנו. אנו מעוניינים לדעת על שלבי גידול הקיקיון, והסיפור ממשיך. דרך המעבדה. הזרעים של כל זן וזן שאנחנו מוצאים ואוספים פה מהעולם, אנחנו מחטאים אותם במעבדה, וזה תראי במעבדה, ואז אנחנו מנביטים אותם בתוך החממה, הם גדלים בחממה בתנאים נהדרים, ממש כמו שתינוק גדל לו בתנאים נהדרים ומוגנים, ולאחר מכן, כאשר הצמחים בחממה נראים בשלב מספיק בוגר וחזקים מספיק, אנחנו מוציאים אותם אל השטח ושותלים. איזה יתרונות יש לדבר הזה, לקיקיון הזה, מונוסון? למונוסון 137, היתרון הגדול שלו שהוא צמח יחסית עמיד, אנחנו בדקנו אותו בהשוואה לצמחים אחרים, יש לו עמידות יחסית טובה כנגד חרקים שאוכלים ועושים נזקים בעלים. לדוגמה, אני אראה לך, יש פה עלה שאיננו שייך למונוסון, שייך לצמח אחר, ואת רואה עד כמה הוא אכול. זה גורם לנזק והפחתה ביבול. מונוסון לעומת זאת, אם את מסתכלת, יש לו הרבה פחות נזקים בעלים. זה אחד הדברים. הוא עושה תפרחות יחסית גבוהות ועשירות, עשירות באלקטים, אלקטים זה הפירות של הקיקיון, אז כמות
פירות על הצמח היא די גבוהה, ויש לזה חשיבות כמובן, אנחנו רוצים הרבה פירות וצמח קטן, שהצמח ישקיע את מירב האנרגיה שלו ביצירת הפרי ולא ביצירת נוף. ולכן המונוסון מבחינה זאת הוא טוב לנו, ויש לו גם יתרונות שאני אראה לך במעבדה, הוא ניתן לעשות בו יחסית בקלות הנדסה גנטית. ולטווח ארוך אנחנו רוצים לשפר את האיכות של הקיקיון על ידי שימוש בטכנולוגיות של הנדסה גנטית, ולכך הנווה מונוסון הוא בהחלט, הנווה מונוסון 137 הוא בהחלט קנדידט מאוד מאוד מתאים. אני מודה לך עד כה, היה מרתק. תודה לך, ואני מקווה שגם במעבדה אצליח להסביר לך דברים שהם מעניינים כשלעצמם. בטוח לי שכן, אז יאללה. בואו נלך למעבדה. אנחנו עוזבים את שדה המחקר ונוסעים למעבדה של פרופסור ידידיה גפני. ולאן הגענו דידי? מה פה? אוקיי, אז פה אנחנו בחדר התרביות, שהוא בעצם המקום שממנו מתחיל כל הסיפור, אם אנחנו רוצים ליצור זנים באמצעות הנדסה גנטית. בהנדסה גנטית, שהיא שונה מהכלאות רגילות, אנחנו מכניסים חומר גנטי זר לתוך התאים של הצמח, ומהתאים האלה אנחנו יוצרים צמחים שלמים חדשים. והחומר הגנטי הזר זה DNA. אנחנו לוקחים DNA נקי, אנחנו מחדירים אותו לתא בודד של צמח, ואז התא הבודד הזה מתחלק, ובמצעי מזון סינתטיים, כפי שאת רואה פה, אלה הם המצעים הסינתטיים, ניתן לגרום לתאים האלה להתחלק ולהתחיל ליצור צמח חדש. הצמח החדש נושא בכל התאים שלו גנים זרים שהעברנו אליו בהנדסה גנטית. וכאן את רואה מול עינייך צמח קיקיון שהחל כתא אחד בודד, ובתוכו גנים שאמורים להפחית תכונות רעילות כאלה ואחרות שקיימות בקיקיון. זה גם ממונוסון? מהצמח מונוסון? זה ספציפית לא, יש גם של מונוסון, אני אחפש ואראה לך, אבל אין ספק שבין השאר מונוסון, משום שמונוסון, כאמור, אחת התכונות הטובות שלא ציינתי בשדה, כי היא מתאימה דווקא לפה, זה יכולת הרגנרציה. יכולת שלו מתא בודד להפוך מהר מאוד לצמח, זו תכונה שלא רואים אותה בשדה, כי בשדה אנחנו לא עושים מתא בודד. אבל לצורכי הנדסה גנטית זו תכונה חשובה מאוד, ולמונוסון יש אותה. כבר צברנו ידע ונחת מהקיקיון שלנו. עזבנו את חדר התרביות והגענו למעבדה. הבנו שתחום העיסוק של פרופסור ידידיה גפני הוא הנדסה גנטית. רוב ההתעסקות שלנו בשנים האחרונות היא גם עם ביודיזל. עדיין אנחנו נוסעים במכוניות, ומכוניות נוסעות עדיין על דלק נוזלי ברובן הגדול, אולי המוחלט, למרות שיש כבר גם מנועים חשמליים. וכיוון שכך, אז אנחנו צריכים גם למצוא לעצמנו מענה נוזלי לאנרגיה חילופית, ובתוך הסיפור הזה נכנס גם סיפורו של המונוסון 137, שהוא כאמור צריך להביא איזה ייחוד. אם הוא לא היה מביא ייחוד, ומונוסון כמובן מביא הייחוד לכולנו, הרי אני עצמי גר בשכנות. אז כל הדבר הזה מתחבר למונוסון 137 בכך שהוא מביא יתרון גדול מאוד דווקא בתחום שבו אני מתמחה, ההנדסה הגנטית. הארצנו הקטנטונת קטנה מדי בשביל לגדל בה שטחים גדולים לצורכי ביודיזל. הארצנו הקטנטונת, תודה לאל, שכר העבודה בה הוא גבוה, והארצנו הקטנטונת איננה משופעת במים. ושלושת הדברים האלה גם יחד מונעים את הכדאיות הכלכלית לעשות את זה בארץ. לכן אנחנו תורמים בארץ את מה שאנחנו טובים בו, ידע. וידע זה כסף. ומדינת ישראל יוצאת נזכרת גם בכסף, אבל לא רק בכסף. צריך לזכור שמחר יגדלו מונוסון 137 בברזיל וישאל אדם למה מונוסון 137, יאמר לו היודע, זה בא מישראל. אז גם שם טוב יש לו ערך חשוב מאוד, בעיקר למדינה כמו ישראל, וגם דולרים. והידע שלנו נמכר בדולרים והרבה דולרים.